אני שחר. אני לולי. אני רונה. אני הולך לספר לכם היום, אני עשוי. לולי, איך ליאת ואיתו גדלו? ככה? ככה? לא. עם הזמן? עם הזמן. יפה, תשובה טובה. עם כמה בחורים ליאת הייתה לפני עידו? מה זה, תשובה קשה? חמישה? כן. חמישה אנשים? יפה. וכמה חברות היו לעידו לפני? 7888. מי הציע נישואין למי? עידו, נראה לי שעידו הציע נישואין לליאת. איך הוא הציע? הוא אמר, האם תנשאי לי, ונתן לה טבעת. נתן לה טבעת? כן. והיא הסכימה? כן. ישר במקום? לא. מה ליאת אוהבת בעידו? את המראה. מה ליאת הכי אוהבת שעידו עושה? טוב. חם? חם? מה? חם. חם? צף. צף? חם. זאב? אוכל! לא. הבאתם משהו לאכול? הבאתם משהו לאכול? איך ליאת ועידו הכירו? כי הם היו שכנים שלנו. וככה הם הכירו? שניהם היו שכנים שלנו? כן. מה זה, מה יש בשמיים? מטוס. מטוס? אווירון. רוצה לראות את האווירון. ראית? אתה שרק להתקרבל ביד שלי? כמה ילדים יהיו לליאת ועידו? כמה ילדים יהיו לליאת ועידו? שלושה? שלושה? איך יקראו להם? ליאת ועידו. ולשלישי? רגע. עידו. מה אתם מאחלים לליאת ועידו לכבוד החתונה? שיהיה תינוק חמוד. שיהיה תינוק חמוד. זה אוכל יהיה טעים. אפשר לצפות בסרטון איך יצא? כן. מזל טוב לי. תודה. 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 מה זה המצלמה הזאת?